וינייט של עמוס לשון, שיעור תרגול 6. האם אתם זוכרים כיצד דוד אמר בדיאלוג, את חייבת? דבס. דבס. את חייבת, או אתה חייב. אם תשוו את דבס לאבלס, תראו ששניהם מסתיימים ב-s, המסמנת אתה או את, אבל התנועה שלפני ה-s שונה. התנועה באבלס היא כי שם הפועל הוא אבלר. התנועה בדבס היא כי שם הפועל הוא דבר. הקשיבו לנטיית הפועל דבר. דבו, דבס, דבה, דבמוס, דבש, דבן. שמתם לב בוודאי שבגוף ראשון, כלומר אני, אין הבדל בין הפעלים מהקבוצה של אבלר לבין הפעלים מהקבוצה של דבר. אבלו, דבו. עכשיו חזרו אחריי. דבו. דבס. דבה. דבמוס. דבש. דבן. ניקח פועל נוסף מאותה הקבוצה של דבר. הפועל הוא קומר, לאכול. קומר. איך נאמר אני אוכל? קומו. יוקומו. אתה אוכל. קומס. תו קומס. היא אוכלת. קומה. איה קומה. אנחנו אוכלים. קוממוס. מוזוטרוס קוממוס. אתן אוכלות. קומש. ווזוטרס קומש. הם אוכלים. קומן. איוס קומן. חזרו אחריי. קומו. קומס. קומה. קוממוס. קומש. קומן. הפועל קרר פירושו לרצות. איך נאמר אני רוצה? קרו. יוקרו. אתה רוצה. קרס. תו קרס. היא רוצה. קרה. איה קרה. אנחנו רוצים. קרמוס. מוזוטרוס קרמוס. אתן רוצות. קרש. ווזוטרס קרש. הם רוצים. קרן. איוס קרן. חזרו על המשפטים הבאים בקול. יו קומו פוקו. tú comes bien. Él come mucho. Nosotros comemos en casa. Vosotros coméis poco. Ellos comen mucho. השלימו את המשפטים הבאים עם הפועל דבר, לפי הדוגמה. Yo conocer. Yo debo conocer. עכשיו אתן. Él hablar poco. Él debe hablar poco. Tú comer. Tú debes comer. Nosotros hablar poco. Nosotros debemos hablar poco. Ellos comer poco. Ellos deben comer poco. Vosotros hablar bien. Vosotros debéis hablar bien.
וכעת נעשה את אותו התרגיל עם הפועל querer. Tu comer. Tu quieres comer. Él comer. Él quiere comer. Yo comer. Yo quiero comer. Vosotros comer. Vosotros queréis comer. Ellos comer. Ellos quieren comer. Vosotros comer. Nosotros queremos comer. השלימו את המשפטים הבאים על פי שם הפועל שיינתן לכם בסוף כל משפט. הנה דוגמה. Tú, hablar en judeo español, querer. Tú quieres hablar en judeo español? עכשיו אתם. Sara, conocer a mi familia. Deber. Sara, debes conocer a mi familia. Yo, poco. Beber. Yo bebo poco. Vosotros, conocer a tu familia. Querer. Nosotros queremos conocer a tu familia. Tú, hablar bien. Deber. Tú debes hablar bien. כיצד תאמרו בלדינו את המשפטים הבאים? אנו רוצים לדבר עם המורה. Queremos hablar con la profesora. Nosotros queremos hablar con la profesora. האחים של דוד טובים מאוד. Los hermanos de David son muy buenos. לאה אוכלת בבית של אחותה. Lea come en la casa de su hermana. אנחנו צריכים להכיר את התלמידים. Nosotros debemos conocer a los elevos. המשפחה של רינה גדולה. La familia de Rina es grande. אני אוכל מעט. Yo como poco. את אוכלת היטב. Tú comes bien. הוא אוכל הרבה. Él come mucho. אנחנו אוכלים בבית. Nosotros comemos en casa. הם אוכלים הרבה. Ellos comen mucho. לסיום השיעור נכיר פתגם בלדינו. El que no tiene hermano, no tiene ni pie ni mano. פירושו של הפתגם בעברית, מי שאין לו אח, אין לו לא רגל ולא יד. אל הוא, כן, אשר, כמו בשאלה, כן סוסטו, מי אתה? נו, לא. תיינה, יש לו או יש לה. נו תיינה, אין לו או אין לה. בשיעור הכרנו תיינס. תיינס פמיה גרנדה, יש לך משפחה גדולה. Tú tienes. Él o ella tiene. Hermano, ach. Ni pie, ni mano.
לא רגל ולא יד. ני פירושו לא ולא. לא גדול ולא קטן, לא אתמול ולא מחר, לא יפה ולא מכוער, לא קפה ולא תה. ני פיה ני מנו. פיה רגל, מנו יד. El que no tiene hermano, no tiene ni pie ni mano. מי שאין לו אח, אין לו לא רגל ולא יד. על משקל no tiene ni pie ni mano, אמרו לא הרבה ולא מעט. הרבה מונצ'ו, מעט פוקו. לא הרבה ולא מעט. ni mucho ni poco. כעת אמרו לא טוב ולא רע. טוב, bueno, רע, negro. לא טוב ולא רע. ni bueno ni negro. אמרו לא גדול ולא קטן. גדול, grande, קטן, chico. לא גדול ולא קטן. ni grande ni chico. עד כאן ויני יצ'רמוס לשון, שיעור תרגול 6.